מחזור ראשון ניסיוני. אם צולח, ממשיכים. אם לא, אז לא, אבל צלח. מורה בבאר שבע, בתיכון מקיף ו'. מורה בבית ספר יובלים באור יהודה. אני מורה במקיף רמות בבת ים, כיתות י' וי"א וי"ב. אני מלמד כיתות ט' ושנה הבאה גם ז'. הבנתי שאני רוצה לעשות משהו חברתי. לא דמיינתי שאני אהיה מורה. ואז אתה מגיע לאיזה נקודה שאתה מבין, או לא יודעת, איזה הערה, שלהיות מורה זה הדבר הכי חברתי והכי חשוב שאתה יכול לעשות במדינה ובקהילה. חותם הוא בשביל הילדים. אני חושב שפה הילדים יוצאים הכי הרבה מורווחים מכל הפרויקט הזה של חותם. מרגש אותי לראות שעכשיו יש כבר מחזור ג' וזה כיף לשמוע את זה. יש בי אהבה מאוד מאוד גדולה לזין ח' וט'. אני עוד חולמת עליהם בלילות. מה, לא אשימו את כל מה שאמרתי? ולמשל אני יכולה להגיד על עצמי שהתחלתי ללמד שנה שעברה בכיתה ט'. ט' אחד! אבל הכרתי אנשים מדהימים שאני בקשר עם חלקם. אני אומרת, עד היום, כמה זמן עבר. זה 5 שבועות שלומדים ביחד, מהבוקר עד הלילה, ישנים ביחד, גרים ביחד, עושים הכל יחד, גם כשיש אפטר יוצאים לבלות ביחד. זאת הייתה חוויה, אין, מרגשת. אני לא יכולה, אז אפילו אי אפשר לתאר את זה. כולם להידבק לקבע. כולם? קהלי, תהיים, אלוהים. 3, 4, ו... צג. כולם. שמולי. רננן צג. רננן, אתה סיפור יותר מבורל. אני לא עובדת בתנאים האלו, דנה. איפה עוזרת האישית שלי? תקראי לה. אתה חושב שעכשיו אתה מבין יותר טוב מה זה חותם?